פה ניפגש עם שלום בן אבי, חייל מבית הלוחם, שהיה אצלנו לשבועיים ימים. נוסע מחר. אתה יכול לדבר, זה וידאו. אני זכיתי פה לראות קהילה נהדרת, משפחה נהדרת מאוד. משפחת יסים, ושום לתפארת כאן תהיה תמיד. כל המשפחה, כולל הסבים והסבתות, הנכדים והנכדות וההורים, אהרון ג'סין ושרון ג'סין, שיחיו לתמיד. תודה רבה. שלום לכם. שלום, שלום. להתראות, בארץ. אנחנו נתראה, אנחנו עוד היום נתראים. תהיו בערב, נכון? נכון שרון, תהיו בערב שם. כן, כן, אנחנו... Focus on me. Where's Ahuva? Did Ahuva go? What if you had She had to go in there. Where you going, Rabbi? שלום, החיילים עוזבים היום. בחדווה, בטובה. Oh, Pearl. Are you leaving, Pearl? שלום. אני מאוד להכיר אותך. I have sheet rings, I have a pen, I have a banner at home. Let's see the pin. Okay. איזה יופי. You have to have all the things you brought here that I saw you. נסיעה טובה, שלום. שנתראה בקרוב. שם ראובן, סימון. ראובן, עד עכשיו מישהו לקח וידאו שלך? היה לנו נעים מאוד להכיר את זה. תודה מכל הלב. בוקר טוב. בוקר טוב, נחום. Martha wants to say something. Say what I didn't say last night. Pedra, yeah, it was a real pleasure to meet you and to spend time with you. We're the same age, and I think we feel the same way, we have a lot of the same ideas and beliefs, and we care about each other. And we care about the world. It was very nice to speak with you. And to go dancing. I found a friend for life, and I hope we always keep in touch. And I want to know what you're doing. ותבואי עוד פעם. עוד פעם לבוא? למה לא? בכיף, בכיף. In English, in English. It'd be nice to come to Canada again. Absolutely. You have an adopted family. Okay, נחום, תגיד שלום. Thank you. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. נסיעה טובה לך. אוקיי, נעשה... אוקיי. מצוין. אתם יכולים לדבר בזה, שומעים. צריכים לדבר גם כן. לדבר. אני יודע שאתה תמסור דש לחברי שם. בהחלט, אנחנו נמסור דש, ודבר ראשון שאני חוזר, אני מתקשר לחבר שלך לוולפיש. אני אמסור דרישות שלום לבאר שבע. מצוין. אוקיי, ואתם, איך אומרים, מוזמנים לבוא בכל עת שאתם בישראל, ותבואו לעתים קרובות, אתם מוזמנים לבוא באמת תודה. עם כל המשפחה. באמת תודה. אוקיי. Son, if you like me again, I give you back the ticket. I stay. No, I want to take... היה לי נעים מאוד להכיר אתכם. גם לנו, אנחנו שמחים שנפגשנו איתכם. היה לנו זמן כזה נחמד, שעות נחמדות.